שהתחילה התוכנית אני מקבלת המון תגובות. באמת, אנשים עוצרים אותי ברחוב ואומרים לי, היי, שימי נעליים. אז שבו ותתרווחו, וכבר מתחילים עם הסטנדאפ הראשון, תנו לה הרבה אהבה והרבה פרגון, ואם אפשר קצת צ'יפס, קטשופ וחשבון, אז קבלו את הדר לוי! די, זהו. היי, שלום לכולם, אני הדר, ויש לי סוד. כל החיים פחדתי מכלבים. באמת, היה בא כלב, הייתי עוברת צד. היו באים שני כלבים, הייתי עוברת רחוב. פעם באו שלושה כלבים, עברתי דירה. כאילו, באמת, איזה פחד זה מעצבן. אבל לי היה פטנט. שימו לב לכל מי שמפחד, לימדו אותי פטנט וזה עובד. כל פעם שכלב בא, צריך למלמל ככה. לא, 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 לא. באמת, כל פעם שכלב היה בא, היה עובר לידי, הייתי עושה ככה. לא, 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 לא. וזה עבד. אף כלב לא התקרב, גם לא בן אדם. הכי מעצבן שאתה פוחד מכלבים ובאים אנשים עם כלבים, הם אומרים לך את המשפט הכי מטומטם שיש, נכון? אומרים לך, מה את פוחדת? הוא לא עושה כלום. מה לא עושה כלום? הוא עולה עליי, מרחרח אותי, הוא תכף מציע לי נישואים, אנחנו נוסעים לחופש ביוון. מה לא עושה כלום? אם הוא לא עושה כלום, למה אתה צריך אותו? אתם יודעים מה לא עושה כלום? שידה. אבל לשידה אין תנו לשידות לחיות, נכון? אין את זה. אז החלטתי להיפטר מהפחד, הלכתי לתנו לחיות לחיות. מכירים? הייתם שם פעם? זה מקום מדהים, עם מלא מלא כלבים. עכשיו, הם לא יודעים איך למכור לך את הכלבים. מה הם יגידו? זה כלב שאוהב לשחק, זה כלב שאוהב לשחק, זה... כולם לא אוהבים לשחק. אין כלב שאומר, בונה, אני אוהב את הלפטופ שלי בצד, בשקט, עם עצמי, תעזבי אותי. אז איך הם משווקים אותם? לפי כמה הם מסכנים. אז באה לה איזה אחת, מראה לי את הכלבים, היא אומרת לי, בואי, בואי, תכיר את הכלבים שלנו, תראי, זה חומי, הוא ברח מהקסאמים. ואז היא אמרתי, רגע, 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 זה שוקי, הוא ברח מהקטיושות. לפעמים הם גם סתם מגזימים. היא אומרת לי, זה רקסי, הוא ברח מגרגמל. כלבים זה נחמד. איך תמיד אומרים שכלבים יודעים לשמור על הבית, נכון? הם שומרים וזה שום דבר. הכלב שלי, אתם יודעים מה הדבר היחידי שמדליק אותו? זיקוקים. הוא רואה זיקוקים. מה קרה? מה קרה? אני אומרת לכם, רק מזיקוקים הוא שומר. יבוא גנב הבית, ישדוד את כל הבית, יהפוך לי את הבית, ייקח לי את כל התכשיטים, את כל הזהב, הוא ילקק אותו. אבל אם הוא יבוא עם זיקוק... בכלל, כלב זה יצור, מה זה מוזר? תחשבו על זה. זרוק על הספה, לא מדבר, מדי פעם נובח, לא עושה כלום. זה כמו אבא. האמת שאימא שלי... חולת ניקיון, והיא בחיים לא הרשתה לנו כלב. היא בכלל לא הרשתה שום חיה. החיה היחידה שהיא הרשתה זה דג, ולא סתם דג, דג מנקה. כל הילדים רוצים כלב, ותמיד אמא לא מרשה. אמא לא מרשה כלב, למה? עם אותו תירוץ. כי כלב זה מלכלך. איזה מין סיבה זאת? כאילו, אתם מתארים לעצמכם את אמא חוזרת הביתה מהעבודה, קולטת שאחותכם לא שם, היא אומרת לכם, מה זה, איפה אחותך? לא דעפתי אותה מהבית, היא מלכלכת, מה? תודה רבה, מתוקים שלי! אין דבר יותר טוב מאבטיח קר בקיץ. אולי תאילנד. אולי אילת אפילו. אולי סתם בריכה במלון, על הגג ככה. אולי אפילו קולה. סתם עושים עניין מאבטיח. מה זה אבטיח? כול אבטיח. הצמד הבא מתקשה להחליט. הראשון אוהב גבינה, השני לא. הראשון אוהב לקנות בגדים, השני לא. הראשון אוהב לישון, והשני לא. וואו, הוא לא אוהב כלום, מקווה שהוא אוהב להופיע. קבלו את גובר ותמיר. תמיר, תמיר. וואה, אני חייב את העזרה שלך, אתה הרי המלך של הכיתה. אתה יכול לקרוא לי עוד מעלתו. אתה מכיר מתת שלוש את רבי, טל? רבי? טל. רבי? טל. לא יודע, אני לא מכיר. אוף, וואי, אני כל כך דלוק עליה, אבל כשאני רואה אותה, לא יודע מה להגיד לה. אתה חייב לעזור לי, אתה חייב. אני אעשה הכל בשבילך. שאני אדבר איתה? כן, כן, אני פשוט לא יודע איך להגיד לה. מה יצא לי מזה? אני אעשה את כל השיעורי בית שלך כל השנה. יש כבר מישהו שעושה לי את זה. הלאה, גו.
אתה יודע מה, אני אנהל לך את הדף פייסבוק, הכל, סטטוסים, נראה לייקים. לך שאני אתן לך להיכנס לפייסבוק שלי, אתה עושה לייקים על חידון התנך העולמי. זה חשוב. נשכח מזה. טוב, אולי פשוט אני לא אגלה לאנשים שאתה שומע ג'סטין ביבר. תראה מה נעשה. אוקיי, מה להגיד? אתה רק תפתח את הפה ואני אדבר, אוקיי? אוקיי. עכשיו, תהיה רגוע, היא הגיעה. איפה? הנה, היא פה לידך. תהיה רגוע, תהיה רגוע. תהיה רגוע, תהיה רגוע. אני רגוע. לך אליה, לך אליה, לך אליה. הלו, רויטל. מה המצב, ביסקווית? הקיצר, שמתי עלייך עין רצח. תרשי לי להציג את עצמי. אלמוג שדה. את יכולה לקרוא לי סופרמן. נשממי, מה את אומרת? אני ואת נשב ככה על איזה טרופית? אני שם לך את הלב על השולחן. יא חלאולאו. תמיר, זה לא כל כך אני, אולי... זרום, זה מה שטוב, שזה לא איזה זרום. אתה בטוח? כן, זה הכי טוב. קיצר, אבי, הלכתי לאיבוד, ואני צריך מפה כדי להגיע ללב שלך. אש בתוכי, אני נמס ממך. כפר עלייך. מה? אנחנו באותה כיתה? במדעים? בטח. אני מת על היקום ועל הכוכבים ועל ה... תמיר, מה אתה עושה? אתה לא יודע כלום על כוכבים. אני יודע. בסדר, אני אלתר משהו, אל תדאג. זרום, זרום, אני אזרוק משהו. אוקיי. זרום. מה, רבי? איזה כוכב אהוב עליי? כוכב צדק. כוכב נולד. מה זאת אומרת אין כוכב כזה? מה, את לא רואה טלוויזיה? לאן את הולכת, רבי? נו, זה ליד שביל החלב. איפה שמוכרים שוקו? זהו, לא נראה לי שהיא תחזור יותר. נוקי, לא אמרת לי שהיא לא אוהבת שוקו! זהו, ואז היא מכריחה אותי לאכול סלט מיונז. סלט מיונז הבעיה שלך. סבתא שלי אומרת לי גויאבות. תתחיל לאכול גויאבות. לא יודע. טוב. יש מחר הופעה ב9 בקריות, אתה זוכר? וואלה? נו, מה קרה לך? שכחתי. איך שכחת? לפני זה צריך לאסוף את האוטו מהמוסך? נכון, שכחתי. מה אתה? וואלה, איך אתה זוכר הכל? עשיתי עדכון גרסה. מה זאת אומרת? עדכון גרסה. לא על הפלאפון, לעצמי. מה? תקשיב, זה מדהים, אתה עובד יותר טוב, אתה מדויק, אתה לא שוכח כלום, אתה עובד מסודר, אתה חייב לעשות את זה. עדכון גרסה. בוא, שב, בוא. בוא, שב, שב פה לכיסא. שב, אל תפחד. זרת אליי. זרת אליי. לא לפחד, זה לא חשוב איזה עצמה, תחזיק טוב. שנייה אחת, אני איתך פה. תן לי למצוא פה נקודה. יו, זה מדהים, אני אף פעם לא ידעתי שאפשר לעשות את זה. חבל לך על הזמן בכלל, חכה פה. לא לזוז, עיניים אליי. רבע שעה. לא לזוז. מה? וואו, אני מרגיש מעולה. גם נראה יותר טוב. הרבה יותר טוב. תודה, אחי. לפני שאזמין את ארז קליימן, אני שמחה לבשר שבסקר מיוחד שעשינו כאן בצחוקייה, נחשף כי 70% מהנשאלים אוהבים אותו. 70%! אבל בסקר השתתפה רק המשפחה שלו. טוב, נו, אז בשביל כל השאר, קבלו באהבה את ארז קליימן! שלום לכולם, מה המצב? מה שלומכם? הכל טוב? מרגישים טוב? כן! יופי, גם אני מרגיש טוב. האמת שעכשיו אני מרגיש טוב. לפני שבוע ממש לא הרגשתי טוב, הייתה לי שפעת. שזה נורא מבאס, שפעת. מה שכן, שמתי לב, שכשאתה אומר לסבתא שלך שיש לך שפעת, תמיד יוצא לה כזה, אין. כולם עם שפעת עכשיו. כולם עם שפעת, שכנה שלי עם שפעת, החתול שלי עם שפעת, הכלב, כולם עם שפעת, נכון? סבתא כאילו מפרסמת את השפעת בישראל. נכון? היא כאילו ממש עושה פרסומת לשפעת. אתה פותח טלוויזיה בערב ואתה רואה את סבתא שלך על המסך. כשהנכד שלי חולה, יהיה שפעת, אני קונה לו ממתקים, שוקולדים, ככה זה שפעת, לפנק, לפנק, לפנק. אז טוב, אז הייתה לי שפעת, שזה קטע, כי הנה, אני יודע להגיד שהייתה לי שפעת. עשיתי המון אפצ'י, המון המון אפצ'י, כל שנייה אפצ'י, באמת. לפעמים אבל האפצ'י לא יצא לך, קרה לכם? אתה כזה, ואז לידך יהיה איזה מעצבן שיגיד לך, לבריאות. לבריאות, לבריאות. אתה אומר, רגע, עוד לא עשיתי את האפצ'י.
למה אתה מקדים את הברכה? זה כמו שאני אבוא למישהו שבוע לפני היום הולדת שלו, אני אגיד לו מה המצב, הכל טוב? מזל טוב! ואגב, אפצ'י, יש את המתלהבות האלה שכשהן אומרות, הן אומרות משהו ואתה מתעטש תוך כדי, יוצא לה כזה, הנה, סימן שזה נכון. לא, אפצ'י, זה סימן שאני חולת, התרחקי ממני. והיא חופרת לך, לא נכון, זה סימן שזה נכון, בדוק, בדוק, סימן שזה נכון, נכון. אתה אומר, אתה יודעת שאת קצת חופרת? פתאום היא דופקת אפצ'י, אתה אומר לה, הנה, סימן שזה נכון. מה שלא נעים זה ללכת לישון כשאתה עם שפעת, נכון? כי אתה הולך לישון, אתה קם למחרת מזיע כמו חמור. נכון? עכשיו, לא רק אתה מזיע, כל המצעים מזיעים. אתה מסתכל, אתה אומר, הסדין מזיע, השמיכה, הציפית, הכל מזיע. אתה אומר, מה קשור הכרית? למה הכרית מזיע? אתה שמה לה את הראש, אתה שומע את הכרית, אומרת לך, גם אני חולה, אתה יודע, כולם עם שפעת עכשיו. טוב, אז להיות חולה זה באסה, מה שעוד מבאס, חוץ מלהיות סתם חולה זה לשבור את היד. מישהו בפעם שבר את היד? שלוש, תהיה בריא. מצד אחד זה מבאס כי זה כואב, מצד שני, אבל זה קצת נחמד, כי כותבים לך על הגבס, נכון? כל מיני ילדים בכיתה, והיפה של הכיתה, היפה של הכיתה כותבת לך ומציירת לך לב. זה כיף, זה תשומת לב. עד שאבא שלך עושה לך פדיחה וכותב לך על הגבס בגדול, קוקילה שלי, אין לך מה להתבייש, גם אני בכיתה ו' לא ידעתי לרכוב בלי גלגלי עזר. נון ב' ותירגע, קניתי לך את הקסדה החדשה של הלו קיטי, כמו שביקשת. תהיו בריאים, חברות וחברים, תודה, תודה, תודה. למה בחרתי להנחות את הצחוקייה? וואי, זה סיפור ממש מצחיק. לספר? טוב, אבל אין לי כוח. טוב, אז תדמייני שסיפרת סיפור ממש מצחיק. לא, לא כזה מצחיק. כן, משהו כזה. ועכשיו, כמו משה דץ והכבשה שושנה, כמו טיף וטף, כמו פסטי ואנטי פסטי, כמו... הבנתם, כאילו, זוגות? קבלו את עופר ומאור! נו, איפה חבר שלך? מאחר קצת, מה קרה? מאחר לשוד? אין לו ערכים. מקסימום הוא לא יבוא, נעשה חצי-חצי. מה פתאום חצי-חצי? מגיע לי יותר. טוב, חכה, הוא בטח יבוא, הוא בדרך מהחוג היפנוזה שלו. היפנוזה? מה זה היפנוזה? נו, היפנוזה, היפנוזה, האחרת הזה שאומרים לך, תסתכל לכאן, תסתכל לכאן, העיניים שלך כבדות, כבדות, כבדות. כשאני אסיים לספור עד שלוש, אתה תעשה בדיוק מה שאני אומר לך. אחת, שתיים, שלוש, אתה מאופנת. בקיצור, חרת, עזוב. יאללה, נתקשר אליו, נגמור את זה. הלו, נו, מה קורה? אנחנו מחכים לך. מה זה? תקפוץ לי! אלק לבטל את השוט, תתבייש לך! רגע שאני אבין, אתה עושה עליי פוזות? כן? למה מי אתה? אני ולדי זלטקין, בן 32. נשוי ואהב לארנבת. נו, אז מה הבעיות שלך? אני אף פעם לא מצליח לסיים משפטים בגלל ש... זהו? זה כל הבעיה? לא, יש לי גם פחד מחיות. ברוסיה, בגיל 17, התאהב בי דוב קוטב. הוא חיזר אחרי בלי סוף. אפילו קנה לי מייל דובון. תפסיק, תפסיק, אתה מוכר לי סיפורים! רוצה לקנות כיפה אדומה בעשרה שקלים? מה? לא, לא. אז פה דוב הקוטב, אתה רוצה? הוא צריך לעזוב אותי! תעשה לי טובה, לך תחפש את החברים שלך. ולדימיר, גרגורי, דוב קוטב, איפה אתם חברים? נו, תעשה לי טובה! ולדי! די! אתה פשוט התחלת לתפוס תחת. תגיד לי, מה יש לך? מה, אני לא מכיר אותך? אתה בשביל כסף, אתה תמכור את אמא שלך. הלו, יד שתיים, תרשום. למכירה אמא משופצת ושקטה. סיימת? תן לי את זה כבר. בקיצור, הוא לא בא. יאללה, בוא. בוא, נזוז. ולדי פה עולה פה כבר, בוא! אני מסיים לספור עד שלוש, אנחנו נכנסים. אחת, שתיים, שלוש. לא לזוז, זה שוד! ולדי! ולדי! ולדי, מה קרה לך? ברוסיה בגיל 17 התאהב בדוב קוטב. הוא חיזר אחרי בלי סוף. אפילו קנה לי מייל דובון. הוא היה דובר. טוב, די, די! קדימה! ידיים למעלה! ולדי, ולדי, מה אתה עושה? תכוון כבר על מישהו! ידיים למעלה! לא עליי! ידיים למעלה, שמעת? יאללה, איזה דביל. בוא, הנה אתה. בוא, תביא את הכסף. תביא את הכסף! ככה, אדוני, זה כל מה שיש לי. תגיד לי, מה אתה עושה? צחוק? אה? באמצע שעוד עושה לי סטנדאפ? מכירים את הקטע הזה, שאמורה להיסטוריה נראית כאילו יצא מההיסטוריה.
פוסט גדיש. בסדר, קלטתי אותך, אתה עושה לי הצגות. שלום, אני כיפה אדומה! ואני עזב הרשע ולידיק. אני אתרוב את הכיפה, לא בבקשה! מה קרה לך? ברור שהיה בגיל 17 התאהב בדוב קוטב. הוא חיזר אחריהם לסוף, אפילו קנה לי מעיל דובוי. די! הוא היה דוב אליי. די! יאללה, למה באת איתי? תהרוג אותי אם אני מבין. עלק חצי חצי. תעביר. יו, אני מה זה בלחץ, אני צריך למצוא זמר לבת מצווה של אחותי, ואני לא מוצא. נו, מה? מה, מה? יש לי רק את דוד שלי, משה. מה הבעיה? שהוא קבלן. יוסי, אני מתפלא עליך. מה, לדבר איתו? כן, שיבוא, שיעשה. יוסי, מה איתי? מה איתך? אני זמר. תמיר, אתה לא זמר. איך אני אגיד לך את זה? אתה לא זמר, בסדר? אתה לא זמר. ברור שאני זמר, אני יכול לעשות הכל. קבל. בחפלה, בחפלה. לא, זה לא כזאת בת מצווה. קבל. לא. סבבה. Hit me, baby, one more time. תקשיב, הבאת לי רעיון גדול, אני אומר לך. כיף. היי, אחותי, מה קורה? תקשיבי, מצאתי מישהו מדהים שיעשה לך את כל הבת מצווה. אני אומר לך, ידאג להכל, יבנה לך את כל ההפקה. כן, דוד משה, הקבלן. הוא יביא פועלים, הוא ידאג לעשות להכל, יביא גם טיח, קרמיקה, קרמיקה גם הוא יעשה הכל. אל תדאגי, יהיה לך אירוע בנוי לתפארת. אין לך מה לדאוג, הכל סגור, הכל מוכן. יוסי, אני יודע גם לעשות ג'אז. קבל, יוסי. פום, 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 פום. קבל חזנות. חתנו לפניך רחם. עוד אחד. רוצים גם אתם ליצור דמויות מצחיקות? היכנסו לאתר ניק, שחקו במשחק מר בפלה, ואולי תזכו בפרסים. מתנת בפלות אליט. זהו, הסתיימה התוכנית. רגע, למה תמיד כולם עומדים בשורה? בואו נעשה איזה משהו מגניב, נגיד תעמדו בטור. תעמדו בטור, יאללה, תעמדו בטור. לא טור, תעשו משולש. ראש חץ כזה, תעשו משולש. משולש, תעשו מגן דוד, זה לא... מגן דוד. מגן דוד. יאללה. מגן דוד. לא, תקשיבו, אני אומרת... סליחה, אני מציע שפשוט נסתדר בזוגות ונלך הביתה. יאללה. טוב, אז יאללה, עד לפעם הבאה, תצחקו, מה כבר יש לעשות? ביי!